עשית לי גבר. ירון, חבר. לא, אסור, אנונימיות. זה לא נורמלי, זה לא נורמלי. מסכנה. עליי, תחשב. הכליה. יש פה מים. תביני, תביני. הוא בהתקף, תני לו מים. משטרה מסביב לפנייה. מה, שמאלה, אנחנו ממשיכים לשם. רגע, אני אבדוק אם הכל בסדר. כן, אתה... אז מה אם יש משטרה? וואי, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. זאת הנסיעה הכי מצחיקה. וואי, איזה מותקת, אבל... משטרה, אסור לצחוק ולדאוג. הנה, בסדר, תפסו מישהו אחר. אם צוחקים לנוהגים, בשביל זה יש את הדר טוויק. הדר טוויק! משטרה. אתה צריך לקנות. לא. את באמת בסדר. אל תקשיב לה. וואי, אין דברים כאלה. יאללה, שנהנה בפורום! את מעלה את זה לפייסבוק? Of course. זה וידאו. יא מטורף! לא, אין מצב. הדר מהנסחפות. פה יש מלא משטרה. אתה צודק. טוב, אפשר לעצור את הסרטון פה ונירגע? בטח. למה? זה בריא. אל תעשן עכשיו. מה עשינו? תראה איך הוא מסתכל. הוא לא מבין מה קורה פה. בוא נצחק, תראי את הפרצוף שלו. צלמי אותי יוצא, צלמי אותי. רגע. תראי את זה. תביאי. שקט, משטרה. את יודעת כמה שוטרים יש שם? תוצאים את האתיופים. מה? פול מון. לא, גם. אם שותים עכשיו הבנתי מה זה פול מון. לא, אבל אין לי מקום. זה מה שנשאר. די, זה סרטון ארוך מדי. חבר'ה, רק המרגעים. עכשיו שלמה ארצי. הרבה בדמיון, מעט בחיים. שיר. זה מה שנשאר. מדליק את האור. אומר לעצמי, מחר זה מחר, מחר יתחזור, זה מה שנשאר. את רצינית? אנונימי. זה מסנבר, די.